יש לנו מלכה חדשה. ברביעי הבא. זה קורה רק פעם בשנה. ישראל בוחרת מלכה חדשה. טקס בחירת מלכת היופי 2009. 20 הנשים היפות בישראל מגיעות לערב הכי יפה בשנה עם אייל גולן, מיכל עמדורסקי ובהנחיית גלית גוטמן. ברביעי הבא כולנו נדע מי האישה היפה במדינה. טקס בחירת מלכת היופי של ישראל, רביעי הבא.